אני מאחל לכם, אחים יקרים ואהובים שלי, שיגיע היום שתאהבו את הקדוש ברוך הוא אהבה כל כך גדולה, שתעריכו את המעשים הטובים שלכם, הערכה כל כך גדולה, שאתם תעבדו את הקדוש ברוך הוא, לא בגלל שאתם חייבים, אלא בגלל שאתם רוצים. וזה הסוד של ואהבת את השם אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. כל מילה שאני מוציא מהפה שלי עכשיו, נוצר מלאך שרת שעולה למעלה ומשמח את הקדוש ברוך הוא ואומר לו, עכשיו ברגע זה אחים יקרים שלי, שאנחנו יושבים פה כולנו ולומדים תורה ביחד, אומר הקדוש ברוך הוא לפמליה של מעלה, תראו תראו בניי אהוביי שיושבים ועוסקים בתורה שלי. אומר הקדוש ברוך הוא עליכם עכשיו, על אלו שיושבים ולומדים תורה, על אלו ששומעים אותי עכשיו דרך המחשב, דרך הטלפון, שהקדוש ברוך הוא אומר עלינו כולנו עכשיו, לפמליה של מעלה, למלאכי השרת, תראו תראו את בניי אהוביי שיושבים ועוסקים בתורה שלי. כלומר, תראה איך שהבנים שלי לומדים את התורה שלי. עליך הקדוש ברוך הוא מתגאה עכשיו, מתגאה בורא עולם. אתה יודע מי זה בורא עולם? מלך מלכי המלכים, בורא כל העולמות, מיליארדים של מיליארדים של גלקסיות, של אין ספור של גלקסיות. קודש הבריחו, בורא עולמות, בורא העולם, השתבח שמולד בשנייה אחת, ברוך שאמר והיה העולם. ברוך שאמר והיה העולם, בורא עולם שברא את כל העולמות כולם, שהוא אומר למעלה, על מי? על בן אחד, על יהודי אחד, על יהודי כמוך, שיושב ולומד את תורת השם יתברך. תראו בניי אהוביי, כמה אתם כמה הם צדיקים, כמה הם אהובים, כמה הם טובים, שהם יושבים ועוסקים בתורה שלי. אם אתה תשמע את הקדוש ברוך הוא אומר את זה, בחיים שלך לא תפסיק ללמוד תורה. אתה תרצה כל החיים שלך לשבת וללמוד תורה, בחיים שלך לא תפסיק, כי אתה תרגיש כמה אהבה יש לקדוש ברוך הוא אליי כשאני לומד תורה. כשאתה נתת שקל לצדקה, תראה כמה הקדוש ברוך הוא למעלה שמח, יהודי יקר, על השקל שנתת לצדקה, על המעשה הטוב שעשית. תרקוד אחי, תרקוד.